דע לך שכל רואה ורואה יש לו ניגון מיוחד משלו. אריאל הגיע אלינו אחרי שהוא עזב את התיכון. הוא היה פה כמה חודשים. אנחנו בעצם החווה הראשונה שלו. היו לו ערכים יותר חשובים, ארץ ישראל, האדמה, כל הדברים האלו. הוא ראה את החשיבות שיש בזה, הוא היה הולך, מתנדב בחוות, היה עוזר להם שם בשמירות, בלילות, יוצא עם עירי, לאט לאט ככה הוא התחיל להתקרב לכל המקום הזה. נוער זה מלשון התנערות. הוא מתנער, אבל הוא גם מנער את הכוחות היותר רדומים, המבוגרים, הממוסדים. לא תמיד זה נעשה בצורה מסודרת, לא תמיד נעשה בצורה ממוסדת, אבל טוב שאי שם יש איזה כוח שלא נותן לנו להירדם, ולא יותר מדי להתמסגר באופן כזה שבו המסגרת מקבעת את המציאות. והראל הוא שייך לרוח הזאת, והוא היה אולי אחד מהכוחות הדומיננטיים. הוא היה צריך להבין את מה עומד מאחורי הדברים בשביל לעשות אותם. הוא פשוט הלך אחרי הדברים שכאילו שהוא באמת האמין בהם. גם אם זה היה באמת שונה לגמרי כאילו מכל מה שהסביבה הכתיבה. פשוט האמונה של ללכת אחרי הלב שלך. בלי שיהיה לך אכפת מה אחרים חושבים או מה הסביבה אומרת. לא היה לו אכפת שכאילו הוא שונה והוא חריג וזה. הוא עשה את מה שהוא אהב, הוא חי איך שהוא רצה ומטורף כאילו לחיות ככה. בא בן אדם שהוא גדל פה ביד בנימין, בסביבה מאוד מאוד רחוקה מהעולם הזה. הוא עשה את הדרך הזאת כי הוא בחר בה, הוא היה שלם עם זה. וזה נדיר. זה הבן אדם היחידי שראיתי שבאמת הגיע לאיזשהו מקום ואמר אני רוצה ככה והוא הצליח לעשות אותו. הוא אמר לי שאם הוא מתגייס, אז שמתי שהוא משתחרר, אני קונה לו 5 עיזים. לקראת השחרור שלו הוא קנה כמה גדיעות ובעצם הקים עדר עיזים עם זלטקין. עד שהגיע, היינו רוצים מראה. עושים עיזים ביחד, כי היה רק איזה 20 עיזים. או שהוא הגיע, באינו דיר, במקום נהיה הרבה יותר כאילו גדול. אמרתי לו, תשמע, זה לא משתלם בשום צורה, כאילו, אתה בא, משקיע עכשיו את הכסף שאין לך בעיזים, ואתה לא תראה מזה משהו. אז הוא אמר לי, כאילו, זה לא בשביל כסף, זה בשביל ארץ ישראל. עדר זה האחיזה הכי חזקה שיש בשטח. יכול להחזיק עדר אחד 10,000 דונם. של שטח של אדמות מדינה. כשהגענו פה, היה פה מלא עדרים ומלא, יש פה השתלטות בלתי חוקית כאילו מטורפת. וכשאתה בא עם העדר בפשטות, כולם נעלמים. עדרים, עדרים, חולפים על פניו, כל אחד מחזיק באמת בכל כוחו מאוד שהיא בכלל נעדרת. הוא היה מאוד מחובר לעדר שלו, מאוד. כל איזה היה לשם וזה, הוא היה מאוד אהב אותם. את מומו, שבוע את הרגל, את הירך. את יפה, הייתה איזה נמרה ירדנית, יפהפייה. היה כל מיני, היה טוארדי, היה לו אוזניים ורודות. הוא מאוד חד על העדר, מאוד שם לב לכל אחת. אתה רואה שהוא מסתכל, הוא רוצה לראות אם יש פה חולות, אם אין פה חולות. יחס אישי לכל עז. כמה חודשים אחרי שהוא השתחרר, היה לו יום הולדת, ואז הגענו במיוחד כדי לחגוג לו, וזו הייתה בעצם הפעם הראשונה ש... לא רק שהגענו, ראינו את זה בעיניים, התלהבנו, וגם הספקנו להגיד לו שאנחנו כל כך גאים בו, וגאים בדרך שלו. אני מרגיש שמשהו נפתח, הדרך שלי מתחילה. כל השירות בצבא התפללתי על זה שיהיה לי עדר עיזים, וברוך השם זה קרה. בוואדי הרגשתי משהו מיוחד. 3 יהודים חברים עם עדר של 70 ראש עיזים הולכים עם ראש מורם בארץ ישראל, בפשטות. תמיד הוא דיבר על... על החווה, שנקים, עיני בארז, שנתקדם, שלא לא נשאר במקום, שנרוץ קדימה. כל הזמן היה בשיח, מתי אתה עולה, נו מה, קנית את העיזים, נו מה עם הטנדר וזה, ועוד איזה אוהל שהוא אסף, ועוד זה, ופה ושם, מתארגן על ציוד. הוא עשה סיור, בסוף הסיור, עוצר את הטנדר, הצביע על הנקודה, על הגבעה ממש שאנחנו בא היום, ואמר, פה אני רוצה להיות. יש פיגוע, יש נפגעים, יש נפצעים, פצועים משלח האמבולנס. הערב בחדשות, 4 נרצחים בפיגוע ירי סמוך לאלי. בין הנרצחים, אלישע אנטמן בן 17 מאלי, והראל מסעוד בן 21 מיד בנימין. כמעט, ובכל יום עוד קצת מתקרב, מסתתר, מתקסם. כל התקופה שהיינו פה בהר חצור, במעלה אהוביה,
אז כאילו בתוכנית שלנו היה, מסוד עם זלטקין היו אמורים לעלות לחווה ליד נווה ארז. אז אמרנו, זה מה שאנחנו עושים עכשיו פשוט, וזה מה שעשינו גם. יום אחרי הלוויה, לקחנו בזנטים, כמה גדרות, ציליה, והברור שעולים לנקודה של מסוד. תוך כדי שאני כאילו עובד, אני בוכה כאילו. אבל פשוט באמת הרגשנו שזה מה שצריך לעשות, וזה הדבר הכי נכון, וזה מה שהראל היה הכי מאמין והכי רוצה. אתה כזה תוקע בזנטים על מניעה, וכל המחשבות הכל טרי עדיין, זה המטלטל. עלינו מתוך הרצח, כאילו, ממש מתוך מה שהוא היה, מתוך מה שהוא עשה בחיים. אנחנו פשוט ממשיכים את דרכו. צדיקים במיטתם נקראים חיים, והכוח שהוא פועל מאז שהוא הסתלק הוא כוח אדיר שאי אפשר לתאר אותו במילים. כאמור, אני חושב, 11 נקודות חדשות, שכל אחד מהם זה אור ענק ואור עצום במקומות שלא חלמו שיהיה אפשר. ממסוד אחד נהיו 1,000 מסודים, ויהיה עוד 1,000 מסודים ועוד 10,000. כאילו הבן אדם הלך, אבל פרץ איזה משהו מטורף כזה, של מלא מלא חוות, מלא נקודות שעד היום על הקרקע. כשהוא היה חי והוא היה פה בינינו, הוא נלחם על הגאולה, להביא את הגאולה. וברגע שהוא הגיע לשם למעלה, הוא לא הפסיק את התפקיד שלו, הוא לא סיים את המשימה. הוא יושב שם על הכיסא הכבוד של הקדוש ברוך הוא, ומזיז לו את הכיסא ואומר לו, יאללה, זה הזמן. אני חושב שהראל מרוצה למעלה בשמיים. אין ספק שהחברים שלו מגשימים פה את החזון שלו, ובגדול, בצורה מאוד גדולה. אני יושב במראה כשאני כותב את הדברים האלה, ומבין שזה בדיוק מה שחלמתי. לראות את הצון בפשטות, להבין שהקרב לא תמיד חייב להיות עם הרבה רעש וכל מיני מהלכים, אלא לפעמים בפשיטות, בנחת ממש, כמו זרימת ואכילת העדר. מצד אחד אנחנו פה בארץ ישראל, אבל לא עם יותר מדי רעש, אלא קבוצה של חברים שכל חלומם זה בית המקדש, ארץ ישראל השלמה ומשיח בן דוד.